אם יש לך חברה שדואג להביא אותך, דואגת להביא אותך לשיעורי תורה, הלוואי שלכל אישה תהיה חברה כזו. כי שאני חושב עכשיו אם שלי, לאישה שלי תהיה חברה שהיא כל היום תורה, אני אומר, מה כבר מר ורע אני אמצא מזה בתור בעל? נו, היא לקחה אותה לשיעור תורה. מה מלמדים נשים בשיעור תורה? אתם יודעים לא מלמדים אותם? אני אספר לכם. שהיא לימדה אישה איך להגיע לדרגה גבוהה יותר משל הבעל. והיא אמרה להם שלפי הקבלה יש 10 ספירות, וכל ספירה זה מדרגה, וגבר עולה מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, ולוקח לו הרבה הרבה שנים עד שהוא מגיע לקדושה ולזקנה. ואנחנו נשים, אין לנו חיוב בללמוד תורה ומדרגות וכאלה, אבל גם אנחנו יכולות להרגיע לדרגה גבוהה כמו של הגברים. אז כולם שאלו הרבנית, איך עושים את זה? היא אמרה, הזוהר הקדוש כותב, כל המעלות שעולה הבעל בלימוד התורה, כל המעלות שעולה הבעל במידות טובות, בהירה, ולוקח לו שנים במדרגות לעלות, והוא למדרגה מדרגה, את יכולה לעלות את כל זה במעלית. איך? לא משנה מה אומר, סתם מתאפש לך שתקי. כולם אמרו, וואו. והזוהר מפורש, היא אומרת להם. לא משנה מה בא לך, אמר להם, אמר לך שתקי. ברגע ששתקת, את עלית בלי מדרגות. מעלית למדרגה הכי גבוהה. לא, לא, לא מתאים לך? בטח מתאים לי. כולם באות הביתה, הבעלה אומר לה, את שומעת? כן, חיים שלי. למה ככה וככה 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 וככה? והיא כזה, חיים שלי, אתה צודק. אה? חיים שלי, אני ברגע זה עושה את זה. אתה ממש צודק. ושם מסתכל, אומר לה, חיים, שלוותה, שער מנשה, כדורים של סוסים, איפה היית, מה לקחת? כפרה עליך, אני הבנתי, אני מסריחה, אני, מהיום אין סירחון. שנים אני אומר לך את זה, צדקת. אז על מה רבת איתי? מפקרת. אז זה אמיתי? כן. מה יש לך? שאני עולה במעלית. אליזה, זה לא ככה. אליזה, זה לא ככה. דודו, זה לא ככה, כפרה עליך. זה לא ככה, דודינקה. זה לא ככה. זה, נאו, זה לא ככה? תראה לי עם מי אתה מתחבר, ואני אגיד לך, מה יהיה הסוף שלך? זה אומר הרב, התחברת לחברה טובה, יהיה לך טוב, התחברת לחברה רעה, יהיה לך רע. התחברת למדריכה טובה, תודרכי טוב, יהיה לך טוב, התחברת למדריכה רעה, יהיה לך רע. כל החיים זה ככה, תראה לי מי חברך. אומר לך, מי אתה?